הופה, שרה. תראי אותו. איזה יופי. איזה יפה. שרה? כן. איזה ליגה. זה מתחיל כאילו מה? תשלים אותי. זה נגמר המבוא. כאילו. נותן חשק להמשך. כן. זריקת עידוד. זריקת עידוד, ואנחנו יודעים שיש פה. יש פה, כן. יפה מאוד, יפה מאוד, כל הכבוד. אלופה. ביי מתוק. אוי. חיכיתי לו בסבלנות הפעם. חיכיתי לו בסבלנות. מושט עמק. מושט עמק. אוי. לפחות הוא נפל עם הכבש. רגע, רגע, מותק, שנייה, כוונה טובה. ביי מותק. יש פה תנועות במים, אלוהים ישמור, אבל מה, בינתיים לא אוכלים לי. בוא נראה. אולי תבוא הפתעה, בום. שרה! יצא אחד! כן! כן! חמוד אתה. ביי ביי. הפה. הנה אתה. קטן קטן אבל שובב. קטן קטן אבל שובב. הפה. שרה! איפה את? בואי, בואי! איזה דג! איזה דג! רגע! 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 איזה דג יפה! אה, וואו, בואו נסיים את היום שלנו חברים, היה כיף. הנה שרה פותחת לי את הפלונטרים. וככה הסתיים הסרטון הנוכחי. עד הפעם הבאה להתראות. ביי!